אני מאמין שיש לך עכשיו כמה שאלות ואתה רוצה לדעת מה צריך לעשות בפועל כדי לעמוד בדרישות החוק. המטרה של הסרטון הזה היא שתכיר קצת את האפשרויות השונות שיש לך להתמודד עם החוק החדש ותדע בדיוק מה אתה מחויב לעשות. ואם עדיין לא הכרנו, אני דורון, עורך דין דורון אפיק, השותף המנהל של אפיק ושות' עורכי דין ונוטריון, הסניף הישראלי של רשת המשרדים הבינלאומית בוקס אינטרנשיונל. אנחנו משרד עורכי דין עם צוות שמתמחה במשפט מסחרי, בינלאומי וגם משפט פלילי כבר 30 שנה, ואפילו ה-ChatGPT או ג'מיני ישלחו אותך לאתר שלנו אם תחפש שירותי DPO מנוהלים. יש הרבה חוקים שעסקים לא עומדים בהם בכל מה שקשור לתחום הגנת הפרטיות. בדרך כלל עסקים אפילו לא מודעים לכך. למשל, יש לא מעט חברות עם עובדים שמשתפים מידע של לקוחות עם מערכת AI וחושבים שזה רק בינם לבין הצ'אט. זה לא. הצ'אט משתמש במידע שמעלים לו וזה בהחלט יכול להיות הפרה של הפרטיות של אחרים והפרה של החוק. אז באוגוסט 25 המחוקק הישראלי עשה קצת סדר במה שאנחנו קוראים לו תיקון 13. כיום כל תחום הגנת הפרטיות הפך למשהו מאוד רציני, הרבה יותר דומה ל-GDPR שקיים כבר כמה שנים טובות באירופה. החוק הישראלי מחייב עסקים שנכנסים להגדרות שלו למנות אחראי על הגנת הפרטיות, מה שאנחנו קוראים לו DPO. התפקיד שלו זה לדאוג שכל ההתנהלות שלך עם מידע פרטי תהיה תקינה. צריך למפות את המידע שיש, לבדוק האם צריך לרשום מאגר מידע ברשם המאגרים, לכתוב נהלים, לוודא שהמידע מובטח, לטפל בסוגיות מול אנשים שמבקשים לראות מה יש עליהם במאגר שלך, או למחוק את המידע עליהם, ולדעת לדבר עם הרשויות אם צריך לעשות את זה. זו עבודה שוטפת, זה לא זבנג וגמרנו. מה זה אומר מבחינת סיכון? אני לא מאלה שאוהבים סתם להפחיד, אבל הבעיה מתחילה בזה שעכשיו החוק מטיל אחריות אישית, פלילית ואזרחית על מנהלים ודירקטורים במקרים מסוימים של הפרת חובת הגנת הפרטיות, ואפילו במקרה של אי מינוי DPO או כשלא פועלים לפי הנחיותיו. זה יכול להגיע לקנסות אישיים של מאות אלפי שקלים שהחברה לא יכולה לשלם, אלא הדירקטור או המנהל חייבים לשלם באופן אישי. ואם אנחנו מדברים על תביעה אזרחית של מישהו שפגעו לו בפרטיות, זה כבר יכול להגיע לחשיפה של סכומי עתק, ויש אפילו סיכוי שהביטוח לא ייתן כיסוי אם לא פעלתם בהתאם לדרישות המינימליות שהחוק קובע. אז מה אפשר לעשות כדי לא להיות שם? יש 3 דרכים מרכזיות למנות DPO. הדרך הראשונה שהרבה עסקים עושים היא לקחת את המסלול הכאילו פשוט. ממנים עובד זוטר בחברה, אולי אפילו שולחים אותו לאיזה קורס, ויש המון פרסומות היום לקורסים כאלה. אבל החוק קובע במפורש שהממונה לא יכול למלא תפקיד נוסף בעסק, ולא יכול להיות כפוף לגורם שהוא מפקח עליו אם זה יכול ליצור ניגוד עניינים. העובד גם חייב להבין מה הוא עושה. בכל מקרה, עובד זוטר לא יכול להשפיע באמת, ואם העסק ייקח מנהל בכיר, אז כנראה לא יהיה לו את המנג'מנט attention להתעסק בזה. לא הכיוון שהייתי לוקח. אפשר כמובן למנות עובד בכיר במשרה מלאה לנושא, ואם אין לו הכשרה מתאימה, אז גם לשלוח אותו לקורס מתאים. אבל זה בדרך כלל מתאים לארגונים יותר גדולים, וגם שם רצוי שיהיה משרד עורכי דין מומחה, חיצוני כמובן, שיסייע. מה גם שאתה נשאר חשוף בכל תקופת ההכשרה של העובד עד שהוא באמת צבר ניסיון בשליטה בחומר, ולכן לא הפתרון לדעתי. פתרון שני הוא לקחת חברה חיצונית שתיתן את הפתרון הזה. יש לא מעט חברות שהוקמו לאחרונה ונותנות את השירות, וזה בהחלט פתרון מאוד נוח. במקום להכשיר עובד, אתה מקבל מישהו שכבר יודע את העבודה, מחיר אטרקטיבי יותר מאשר עובד במשרה מלאה, שצריך גם להשקיע בהכשרה שלו וכל הזמן להכשיר אותו מחדש. בקיצור, אתה עושה אאוטסורסינג לשירותי ה-DPO. האמת? פתרון לא רע. אבל הפתרון השלישי, שאני אישית חושב שהוא עדיף מכל השלושה, ולא רק מכיוון שהמשרד שלנו נותן שירות כזה, זה לקחת משרד עורכי דין חיצוני שייתן לך שירותי DPO. היתרון של שימוש משרד עורכי דין הוא קודם כל חיסיון עורך דין לקוח. הראשון הרי שיגלה על תקלות בתחום הפרטיות זה ה-DPO. לכן הוא גם יהיה הראשון, כנראה, שיזומן לחקירה על ידי הרשויות או לבית המשפט אם הסיפור הזה יתפוצץ. זה ממש לא משהו שאתה היית רוצה. להבדיל, למי שמנהל לך את השירות זה משרד עורכי דין, קיים חיסיון עורך דין לקוח שמגן עליך. כלומר, חיסיון הוא הרבה מעבר לחובת סודיות, כי הוא יכול ממש למנוע מגורמי חקירה או מבית המשפט לשאול את עורך הדין ומי שעבד עבורו שאלות לגביך. אבל, ולא פחות חשוב, אם תיקח משרד עורכי דין שמביא איתו גם מומחיות משפטית מקיפה בתחומים אחרים כמו משפט מסחרי, המשרד יוכל לטפל לך גם בהסכמים או מדיניות באתר, הסכמי עובדים, תוכנית אכיפה פנימית ועוד המון דברים שצריך אותם כדי לעמוד בחוק הגנת הפרטיות במקרה שלך, כי הכל נקודתי. אתה בעצם יכול לקבל את השירותים האלו במקום אחד, במקום שהעובד שלך או ספק השירותים יצטרך להתנהל בטלפון שבור מול משרד עורכי דין חיצוני, שלאו דווקא מבין את השיקולים של הפרטיות. אבל שימו את כל זה בצד, אתם כנראה רוצים למנות DPO. למה? מכיוון שתקלות קורות. לא צריכות לקרות, אבל הן קורות. ואם תקלה קרתה ואתם מוצאים צריכים בית משפט או בחקירה, אתם רוצים
להיות מסוגלים להגיד, מיניתי DPO, פעלתי על פי ההנחיות שלו, אני פעלתי באופן סביר. זה שכבת הגנה מאוד מאוד חשובה, שאתם לא הייתם רוצים לוותר עליה. אוקיי, אז זה לא אפשרויות בגדול, אבל אם הלכנו על משרד עורכי דין, גם כאן יש כמה דברים שחשוב לחשוב עליהם. דבר ראשון, ברור שאנחנו לא רוצים משרד שהוא one man show. אתה תמיד תרצה לקבל תמיכה גם כשעורך הדין שאיתו אתה בדרך כלל עובד, עסוק או בחופשה, או סתם לא זמין, זה קורה. כדאי מאוד שלמשרה שתבחר יהיה גם התמחות בדין הפלילי מעבר להתמחות בתחום הפרטיות והתחום המסחרי, כי פרטיות עלולה לגלוש גם לשם. ואם יש לך לקוחות או שרתים בחו"ל, או שאתה סתם מתכנן לפעול בעתיד מחוץ לישראל, לא מזיק גם שהוא יהיה מקושר לרשת בינלאומית שתוכל לסייע לך גם בסוגיות מקומיות מחוץ לישראל, אם הנושא הזה יעלה, והוא אגב יכול לעלות גם כשאתה לא צופה את זה וגם כשאתה עובד כאילו רק בישראל. אז אם ראית את הסרטון עד לכאן, אתה מבין את החשיבות של DPO ואתה מבין את האפשרויות השונות. אם אתה רוצה לבדוק את הנושא הזה איתנו, תמלא את הפרטים פה למטה, ואני, או עורך דין אחר מהמשרד, נחזור אליך שיחה קצרה, להבין בדיוק את העסק שלך, מה הצרכים הספציפיים שיש לך, ולנסות לתת לך הצעה מסודרת איך אפשר להתקדם יחד. מלא את הפרטים למטה, ונחזור אליך.